אני נמצא בבית משפט לענייני משפחה בפתח תקווה, וזה מה שכתוב בכל החלונות: שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך, ושפטו את העם משפט צדק. לא תתה משפט, לא תכיר פנים, ולא תיקח שוחד, כי השוחד יעבר עיני חכמים ויסלף דברי צדיקים. דברים ט"ז י"ח י"ט. הגיד לך אדם מה טוב ומה אדוני דורש ממך, כי אם עשות משפט ואהבת חסד והצנע לכת עם אלוהיך. מיכה ו"ה. על שלושה דברים העולם עומד: על הדין ועל האמת ועל השלום, ושלושתן דבר אחד הן נעשה. הדין נעשה, אמת נעשה, שלום. ירושלמי, תענית דלת בית. צדק צדק תרדוף, דברים ט"ז כ"ף. כל דיין שדן דין אמת לעמתו, כאילו נעשה שותף להקדוש ברוך הוא במעשה בראשית. שבת י'. לימדו היטב, דרשו משפט, ישעיהו א' י"ז. ואצווה את שופטיכם בעת ההיא לאמור: שמוע בין אחיכם ושפטכם, ושפטתם צדק בין איש ובין אחיו ובין גרו. לא תכירו פנים במשפט, לקטן כגדול תשמעו. דברים א' ט' ז' י' ז'.